טוב, כמו שכולכם יודעים, התכנסנו פה כדי לעשות סרט חתונה של תום וטלי. עכשיו, המטרה זה להעלות רעיונות ולחשוב על מה אנחנו רוצים לצלם, והכנתי איזשהו ניתוח סטטיסטי קצר כדי שייתן לנו חומר למחשבה. אז יש לנו פה איזושהי נוסחה שהיא בעצם מסבירה פחות או יותר מה הזוגיות הזאת היא רוצה להגיד. מה שמתבטא בנוסחה של גוף נופל, וגם אפשר לראות את זה בכלל בכל תורת היחסות. וזה בעצם מסכם פחות או יותר את הניתוח הסטטיסטי. יש למישהו הצעות? תני לי שם. אולי נעשה סרט מתח שיציג כל אחד ואחד מבני המשפחות. איפה באוזן? אביה, אין עזרה? כן. שימי לב, הינשופים ערים. את יודעת מה צריך לעשות. תהיה רגוע, העניין סגור. הופעל. תשמעו לי, זה לא נראה לי סרט מתח. הבת שלי כזו קלאסה, עדינה, ואני רוצה בשבילה משהו אלגנטי כמו סרט אילם. צ'רלי צ'פלין למשל. מה אתם אומרים? נו באמת דניאל, זה נראה לך רציני? סרט אילם? בוא נעשה משהו עם מסורת, עם שורשים, אלפי שנים, היסטוריה, סרט קראטה למשל, כמו שטלי אוהבת. המשפחה הזו חטפה את אחותך הקטנה, לקחה אותה למחוז הבשן. הם מכריחים אותה להתחתן עם הבן האמצעי. יש לו בעיות הימורים. אבא, אמור לי, מה עליי לעשות? אחרי שלימדתי אותך את כל מה שאני יודע, צא ולחם את מלחמת הצדק. בן, המשפחה הזאת שלחה מרגלת. היא סוכנת של קיסרות הענק, אשר פיתתה את אחיך. אבא. סליחה, אבא, מה אני יכול לעשות? צא ולחם בהם. אתה היחיד מבינינו
שלמד את שיטת שער הדרקון. כן, אבא. כמה זמן זה כבד לי? אני אומר לך שצריך לעשות כמה טייקים, מה אתה לא מבין? עזוב, שמע לי, כל מה שמעניין אותם זה קומדיה. מה נשמע? קורה? שלום משפחת ברעם. אתם צריכים להתכונן לחתונה. כן. דפנה שלחה אתכם אליי שאני אלמד אתכם נימוסי שולחן. ברור. אבל הכי חשוב שתלמדי את החבר'ה האלה קצת נימוסי שולחן, למה אני בקטע הזה, האמת, קצת פישלתי. זה לא יהיה קל, אבל נצליח לעשות מכם אנשים נורמליים, לא סובאז'. טוב, אז בואו נתחיל עם החוק מספר 1. לירן, אם בחורה רוצה לשבת ואתה כבר יושב במסעדה, מה אתה אמור לעשות? שנייה, נראה לך? אהלן, דניאל. נו, איך הייתי? טוב, טוב, דניאל, אל תלחצי. יש לנו עוד חודשיים לחתונה. יהיה בסדר. יהיה לך, אחי. תודה לך, אחי הבכור. היין ערב לחיקי. נו דניאל, איך היינו? Très bien, très bien. חבר'ה, די, מה עובר אליכם? יש לנו פה זוג מאוהב, בואו נעשה סרט על סיפור אהבה. מה אתם אומרים? אולי נעשה משהו אמיתי. בואו נלך על הסיפור שלהם בהודו. היה להם איזה סיפור מקרה כזה ברכבת. בואו נלך על זה. אתה בטוח שזאת התחנה לבומביי? תראה, יש פה 100 תחנות! דון, יש פה 100 תחנות! שנייה, אני אבדוק. Excuse me, is this the station to Bombay? This is there. No matter, this is there. There,
תירגעי, אין ברירה. את תישארי פה, טוב, אני אלך לבדוק איפה זה. בסדר. ואל תשכח להביא לי סודה, תום! אתם יודעים מה? הצעה אחרונה. בואו נראה איך הם הכירו, איך הכל התחיל. נראה אבל זה בדיוק כמו שזה קרה במציאות. מה אתם אומרים? $2,000. גדול עליי. אני משווה. $2,000 שלך ועוד 5. $5,000 ועוד 100,000. אני בחוץ. אולין. והרכב שלי 500 דונם זיתים ובית בד. אני משווה הבית שלי, האוטו שלי והבת הקטנה שלי. ג'נטלמן, קלפים? הפסדת. 5 מלכים, זה רמאות. ניצחון זה ניצחון. טוב, יש קלה. תקשיבו, זה ממש מאפן. למה? זה היה טוב. אבל לדעתי זה אבל זה היה טוב. למה שלא נעשה שיר וזהו? הכי פשוט והכי הגיוני. ומילא כל מה שהצאתם לא יצא טוב. אז מה אתם אומרים? אתם רוצים שיר? יס! משהו מצחיק? יס! משהו על תום וטלי? יס! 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 טלי ותום הם זוג הנפלא. יש לי קבלה. כמה זה רומנטי וכל כך נעים שהשניים כבר נשואים. תום רק תדע שזאת אחותי. היא עדינה נורא. אל תדאגי, הוא בחור רציני. הוא בול בשבילה. רוצים להזכיר לזוג הצעיר את המטרה. תעשו לנו בבקשה בנכדים. שיריצו אותם לדודים. רוצים לאחל לזוג הצעיר אושר ושלווה. ובזכותכם אנחנו עכשיו כולנו משפחה. We shall scream and